טוב, בעזרת השם היום נלמד פרשת בשלח. עם ישראל יוצאים ממצרים ביד רמה. ויהי בשלח פרעה את העם, אומרת הפרשה, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים פן ינחם העם בראותה מלחמה ושבו מצרימה. הפרשה מתארת לנו איך עם ישראל באו ויצאו מארץ מצרים. אחרי השתעבדות של 210 שנה, שהקדוש ברוך חישב את הקץ, הוריד להם קוף צדיק שנים. לא 400 שנה, אלא 210 שנים. אפשר לתאר איזה התרגשות. איזה הכנה עם ישראל יוצאים ביד רמה. בעצם היום הזה יצאו עם ישראל ממצרים. אחרי כל כך הרבה שנים שלא ראו אור שמש, שהמצרים השתעבדו בהם והרגו אותם. ואחרי כל המכות שהמצרים קיבלו וראו את כל הניסים בארץ מצרים, יוצאים בעם ישראל ביד רמה. והיא בשלח פרעה את העם, התורה מספרת לנו איך שפרעה שלח אותם ויצאו ביד רמה ועומדים פתאום מול ים סוף. הים מלפניהם והמצרים מאחוריהם וכל עם ישראל בפחד נוראי. מה עושים? ריבונו של עולם, מה עושים? טוב מותנו במדבר, התחילו שבטים לריב ביניהם. היינו כבר אותו, ניתנה ראש ונשוב במצרים, אולי נחזור למצרים? טוב מותנו במצרים מאשר מותנו פה מול הים. ככה הוצאת אותנו ממצרים? התחילו שבטים לריב ביניהם. מי יקפוץ למים? מי לא יקפוץ? חלק אמרו, מה אתם נורמליים? איך תקפצו למים? משה רבנו מסתכל על עם ישראל. מה עושים? מתחיל להתפלל, הקדוש ברוך הוא תציל אותי. הקדוש ברוך הוא תציל אותנו. בורא עולם, מה עושים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. פרוש מה תצעק אליי. אומר רשי, זה לא הזמן להרבות בתפילה. זה לא הזמן להרבות בתפילה. אם עכשיו לא תתפלל, אם עכשיו בשעת זעקה, בשעת מצוקה של האדם, לא יתפלל, מתי יתפלל הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, זה לא הזמן לתפילה. כנס, כנסו למים. ויצעקו אל השם בצער להם מצוקותיהם מצילם. בזמן צרה אדם יתפלל לקדוש ברוך הוא שיציל אותו. זה לא הזמן עכשיו? מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? דבר אל בני ישראל ויסעו. אני רוצה שיכנסו לתוך המים. נראה אותם נכנסים. מה, וכי הזמן? זה לא הזמן להתפלל עכשיו? מה קרה שם על ים סוף? למה הים נמנע להיבקע עד שעם ישראל, מה שאומרת הגמרא בסוטה למדבב, שהתחילו לריב שבטים זה בזה, מי נכנס ראשון? שבט לוי אומר ככה, שבט יהודה אומר, אני המלך, אני אכנס. בסוף קפץ נחשון בין המנדב, ועד שלא הגיעו לו מים עד נפש, לא נבקע הים. למה לא נבקע הים? כי הקדוש ברוך הוא רצה לראות מסירות נפש. מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל ויסעו? עכשיו זה לא זמן לתפילה. אני רוצה לראות פה מסירות נפש. אתם רוצים שיבקע לכם הים? אתם רוצים שיבקע לכם? ותוכלו לעבור את הים, בתוך הים ביבשה, אני רוצה לראות מסירות נפש. מה היה שם על ים סוף? מה קרה שם בדיוק? אומר המדרש, שהיה כתרוג שלם על עם ישראל, באו המלאכים לקדוש ברוך הוא, שרו של מצרים. שומע משה? בא שרו של מצרים. אמר לקדוש ברוך הוא, למה אתה עושה להם ניסים? עלינו עובדי עבודה זרה ועלינו עובדי עבודה זרה. אתה רוצה להמית את המצרים ולעשות לעם ישראל ניסים? זה לא פייר. הם גם עובדי עבודה זרה והם גם עובדי עבודה זרה. אמר לקדוש ברוך הוא, וכי אתה משווה שוגג למזיד ואונס כרצון? מה אתה רוצה? הם היו אנוסים, היו משועבדים, מה אתה רוצה? אמר, הים לא רצה להיבקע. והמים להם חומה מימינה ומשמאלם. מה זה המים להם חומה? אומר המדרש, פעם אחת כתוב חומה עם וב, פעם אחת כתוב חמה, שהם היו חמים עליהם, היו זועמים, כועסים, לא רצו להיבקע. אמר להם הקדוש ברוך הוא לצד ימין, תיבקע. אמר לו, למה? מפני שעתידים עם ישראל לקבל את התורה ביד ימין. אוקיי, נבקע צד ימין. צד שמאל לא רצה להיבקע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תיבקע. כי עתידים עם ישראל לקבל את התורה, להניח תפילין ביד שמאל. ועדיין מלפניהם ומאחוריהם לא רצה להיבקע.
אמר להם הקדוש ברוך הוא, תיבקו, כי עתידים עם ישראל להתעטף בציצית מלפניהם ומאחוריהם שמתעטפים עם הציצית. בזכות זה נבקעו המים. ואז שרו של ים נבקע ונבקע הים. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשרו של מצרים, עם זה שעתידים לקבל תורה, עם זה שעתידים לקיים מצוות, זה הזכות שיש להם לבקוע את הים. כמו שאומר האור החיים, מה כל כך התלהבות מקריאת ים סוף? שמעו עמי מרגס ונחיל אחת סופי פלשת, מה כל כך בעיה לקרוא הים? הגמרא מספרת בחולין דף זין על רבי פנחס בן יאיר, שהלך לפדות שבויים. אמר לנהר, חלוק לי ממך, תיבקע. אמר לו נהר, למה שאני אבקע? אמר לו, אני עושה רצון קוני ואתה עושה רצון קונך. אמר לו, אני עושה ספק, אני עושה מוודאי, אתה עושה מספק. אמר לו, חלוק לי ממך, ואם לא, גוזרני עליך שלא יעבור לך במים מעולם. אתה יודע מה, אני גזור שאתה תתייבש. מיד נבקע לו הים, נבקע לו הנער. אחרי זה רצה להעביר עוד איזה מישהו שרצה לעשות מצווה, העביר אותו. שואל אור החיים, אז מה כל כך התלהבות מקריאת ים סוף? מה היה כל כך? שנבקע הים, הנה רבי פנחס בן יאיר, שהיה כל כך גדול ותנה, שאומרים שהוא היה חמיב של הרבי שמעון בר יוחאי, שאומרים שהוא היה חתנו. נבקע לו הנהר, אומר האור החיים, מה שנבקע הים לרבי פנחס בן יאיר זה לא חוכמה, מפני שזה היה אחרי מתן תורה. שיש את הכוח של התורה, אחרי מתן תורה כל הבריאה כולה כפופה לעמלי תורה ולומדיה. מי שעמל בתורה, מי שמקיים מצוות, יש לו כוח לשלוט בבריאה. הוא יכול לעשות הכל, יש לו את הכוח של התורה והמצוות. התורה שולטת על הבריאה. לכן, כשרבי פנחס בן יאיר אחרי מתן תורה, הוא יכל לשלוט על הבריאה. חלוק לי ממך, כמו שהגמרא מספרת בבא מציעא נ"ט עמוד ב', שיעקר חרוב במקומו, המחלוקת שהייתה בתנורו של לחנה, רבי אליעזר, רבי יהושע, קורות בית המדרש יוכיחו, נפלו ממקומם, כמה ניסים היו, עמת המים חזרה לאחוריהם, במקום שהמים ירדו למטה, עמת המים חזרה. התנאים והמוראים יכלו לשחק אחד עם בריאה, מה שהם רצו, מה שהגמרא מספרת בסנהדרין, סמכי עמוד ב', שהם היו בוראים, רב הבר הגברה, ברא פתאום אדם, אדם הגיע לבית מדרש, אומר, רגע, מי אתה? אמר להם, אני, הוא ייצר אותי, רבה. אמר להם, תחזור לאפר. הוא לא יכל לדבר כי לא היה לו נשמת חיים. אדם יכול לברוא אדם? אומרת הגמרא, יבאו צדיק אלה מברי עלמא יכלו. אומרת הגמרא שם, אם צדיקים רוצים לברוא את העולם, יכלו. למה? כי אבונותיכם הבדילו ביני וביניכם. רק האבונות מבדילים ביני וביניכם. אבל יש לכם את הכוח של התורה, אתם יכולים לברוא את העולם. הגמרא מספרת שהם היו בוראים כל ערב שבת עגלה משולשת, שיהיה להם מה לאכול. היו בוראים כל מה שרוצים. היו יכולים לשלוט על העולם, יש להם את הכוח של התורה. וזה הכוח של התורה, אז אומר האור החיים, ולכן נבקע לו הים לרבי פנחס בן יאיר. אבל מה שנבקע למשה רבנו, שזה היה בלי הכוח של התורה, שזה היה לפני מתן תורה, זה פלא עצום, איך נבקע לו הים. למה נבקע לו הים? בגלל שעתידים עם ישראל לקבל תורה ביד ימין. עתידים מימינו אש דת למו. דעת למה אותיות תלמוד, שגם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה, וגם התפילין והציצית שעתידים להניח, בזכות המצוות שלהם, נבקע הים. אדם לפעמים רוצה שיבקע לו הים סוף שלו. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. קשה פרנסתו של אדם כקריאת ים סוף, אומרת הגמרא בפסחים קי"ח. וגם קשים נקביו של אדם כקריאת ים סוף. הבריאות שלך, הכל קשה לפעמים קריאת ים סוף. אדם לפעמים קשה לו לפנות, קשה לו בבריאות שלו, זה קשה קריאת ים סוף. לפי זה אפשר לומר, אדם, מה זה קשה כקריאת ים סוף? לפי האור החיים אפשר לומר, קשה, מתי קשה לך הזיווג? דומיה דקריאת ים סוף. כמו שהיה בקריאת ים סוף לפני מתן תורה. לפני מתן תורה, שאדם אין לו את הכוח של התורה, שאדם אין לו את הכוח של המצוות, אז קשים לו הדברים. אבל אדם שעמל בתורה, אדם שקובע עתים לתורה, אני מחליט מהיום, אני לא מוותר כל שבוע, אני קובע עתים לתורה, כל יום. אני קובע שיעור, מתחיל לבוא לשיעורים, אני מתחיל להניח תפילין, להתחזק בתורה ומצוות. כשיש את הכוח של התורה, ממילא אז גם הזיווג שלך יבוא. ממילא גם כן הפרנסה שלך, תראה איך השערים פתחו. שאדם שקשור לתורה אומר את הגמרא,
בעבודה זרה, דף י"ט עמוד ב', שמי שעוסק בתורה ומי שמחובר לתורה, נכסיו מצליחים, בנביאים, בכתובים. יש כמה הוכחות שהגמרא מביאה שמה, שמי שקשור לתורה, קשור לתורה ומצוות, אז הכל נפתח לו, הבריאות שלו באה בקלות, לא קשה עם זיווגו של אדם, לא קשה נקביו, לא קשה פרנסתו, הכל קל. למה? כי יש את הכוח של התורה ומצוות. כשאנחנו מתחזקים את תורה ומצוות, ממילא גם הים יכול להיבקע. כשהים נבקע לעם ישראל, היו כל כך הרבה ניסים, שעם ישראל באו וראו, התחילו להרים שבטים זה בזה. אנחנו רעבים, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוציא להם חלב ודבש מתוך המים. השבטים אמרו, רגע, אנחנו לא רוצים כל שבט להיות לבד. אמר להם, למה הקדוש ברוך הוא? תיכנסו ביחד. לא, רוצים לבד. אוקיי, לגוזר ים סוף לגזרים, נפגעו כל מימות שבעולם. היה 12 שבילים שכל שבט עבר במשביל שלו. ואז מה? באו, התחילו להגיד, רגע, אולי השבט השני, אנחנו לא רואים אותו, אולי הוא לא עבר. אנחנו רוצים לראות גם את השבטים האחרים. רוצים לראות, אולי הם קיבלו מעדנים אחרים בתוך המים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? גם השקיף להם שיהיה חלונות שקופים. כך כתוב במדרש, כל כך הרבה ניסים נעשו עליהם, על הים. כל כך הרבה. עם ישראל, כל כולו, עם סגולה, עם של תורה ומצוות, להם ראוי לעשות את כל הניסים האלו. שאדם מתחזק בתורה, שאדם מתחזק בתורה ומצוות, ממילא הכל נפתח, ממילא יראה ניסים גלויים, יראה את הכל, השגחת השם עליו, והצלחה בכל מעשה ידיו. השם יזכנו, שנקבל על עצמנו קבלה, קבל על עצמנו עוד חיזוק ועוד דבר, וככה נזכה לראות שהים שלנו ייבקע. אמן ואמן.